אם הבנים הוא תואר כבוד לא רשמי, שהוענק על ידי מדינת ישראל לאימהות לחיילים קרביים ששכלו יותר מבן אחד. מאז קום המדינה, 2 נשים הוכתרו כאם הבנים. הראשונה הייתה רבקה גובר, ששני בניה נהרגו במלחמת השחרור. השנייה היא מרים פרץ, ששני בניה נהרגו, האחד בדרום לבנון והשני ברצועת עזה. חשוב לדעת שהתואר אם הבנים איננו המצאה של הלאומיות המודרנית. הסיפור על אם הבנים הופיע לראשונה בספר מכבים ב' ומאוחר יותר בגמרא. הנוסח בספר מכבים, שהוא אחד מן הספרים החיצוניים, ובעקבותיו נוצרה גם מסורת נוצרית להגדה, ממקם את ההתרחשות בתקופת שלטונו של המלך היווני אנטיוכוס אפיפנס במאה השנייה לפני הספירה. ואילו בגרסה החז"לית המציאות המתוארת מאוחרת בערך ב-200 שנה, ומיוחסת לתקופת גזירות השמד של אדריאנוס, הקיסר הרומי, לאחר כישלון מרד בר כוכבא. בשתי הגרסאות, זו היוונית וזו העברית, ובגרסאות הרבות מאוד של הסיפור שנוצרו מתוכן, האם נוקטת עמדה דומה. היא נלקחת אל הקיסר, בחלק מן הגרסאות אל המלך, יחד עם בניה, וכל אחד מן הבנים מצווה בתורו לבצע פעולה הנוגדת את אמונתו. לעבוד עבודה זרה, לאכול בשר חזיר, או להשתחוות לצלם. בעידודה של האם הם מסרבים לדרישה, וכולם, כל 7 בניה, מוצאים להורג לעיניה שלהם בזה אחר זה. ברוב הגרסאות מוצמד לדברי הפרידה של האם מבניה הפסוק אם הבנים שמחה, שמופיע בספר תהילים. השמחה המוצהרת והמתריסה של האם, המנוגדת לרגשות המצופים ממנה לנוכח הזוועה והסבל העוברים על בניה, עוררה זעזוע והערצה בנמעניו הרבים של הסיפור. ויש לה חלק מרכזי בתפוצתו הנרחבת מבחינה גיאוגרפית והרציפה מבחינה כרונולוגית בעולם היהודי ומחוצה לו. זאת משום שהאם בסיפור מכפיפה את אהבתה לבניה ואת תפקידה ואחריותה לשמור עליהם לערכים הנתפסים כחשובים ונעלים יותר, ובראשם לערך קידוש השם. עכשיו, הציונות התנערה בדרך כלל מסיפורים על קידוש השם, משום שהצד הפסיבי והקורבני שלהם עורר במנהיגי הציונות התנגדות ורתיעה. הציונות הלא חתרה לעצב יהודי חדש, גברים צעירים, שלא ישתפו פעולה עם הקרבתם שלהם כבעבר, אלא התנגדו באופן פעיל וכוחני לאלימות המופנית כלפי הקהילה שלהם, ויהיו נכונים למות מתוך מאבק. למרות זאת, סיפורה של אם הבנים נוקס בהתלהבות גדולה, ונעשה לאחד מנכסי צאן הברזל של האתוס הלאומי. כיצד? משום שהציפייה שהפנתה האידיאולוגיה הציונית כלפי האישה היהודייה לא עברה שינוי כה רדיקלי כפי שעברה מסכת הציפיות מן הגבר היהודי. בעוד שהגברים התבקשו לדחות מעליהם את האתוס הפסיבי של קידוש השם, הציפייה מן האימהות נשארה בעינה, והאידיאולוגיה הלאומית החדשה דרשה מהן בדיוק מה שנדרש מהן בסיפור הידוע על אם הבנים. לתמוך בהתגייסותם של הבנים למאבק הלאומי, על אף הסכנה שיקריבו את חייהם. השימוש בדמותה של אם הבנים מן המקורות העתיקים בהקשרים לאומיים אקטואליים, הוא דוגמה לאופן שבו המדינה מעניקה לשכול ערך של קדושה. המטרה היא לשכנע אימהות לחיילים בהווה ובעתיד בחשיבותה של ההתגייסות לצבא, ולאותת להן לא להתערב בהכרחיותו של המהלך ולא להטיל בו ספק.